אז הוא אומר פה, הוא מדבר כאן, יש פסוק בתהילים, שהוא אומר לדוד המלך, אשרי אדם עוז לו בא, נסילות בלבבם. אז הזוהר מביא פה שני פירושים על הפסוק הזה. פירוש אחד, אומר מה זה אשרי אדם עוז לו בא? שיש לו ביטחון בהשם. אבל מה זה ביטחון בהשם? אנחנו תמיד חושבים שביטחון בהשם זה שאני בטוח שהוא יעשה את מה שאני חושב שזה טוב. ופה הוא בא ואומר, רבי שמעון בר יוחאי, זה לא נקרא ביטחון בהשם. ביטחון זה שמה שהשם לא יעשה, אני בטוח שזה טוב. זה שונה. וכדי להסביר את זה, הוא מביא פה סיפור על חנניה, מישאל ועזריה, שהיה את כל העניין עם נבוכדנצר, אמר להם שתחוות לפסל. אז שלושתם אמרו, אנחנו לא מפחדים, ואמר להם שתחוות לפסל, ואם לא אני אשרוף אתכם. הם אמרו, אנחנו לא מפחדים, להיכנס לתוך כבשן האש. אנחנו יודעים שהשם יציל אותנו. קרא להם יחזקאל הנביא, אמר להם, תשמעו, אני קיבלתי בנבואה שהקדוש ברוך הוא לא הולך להציל אתכם. עכשיו תחליטו מה אתם רוצים לעשות. או שאתם משתחווים לפסל, או שאתם נכנסים לכבשן האש ונשרפים. אתם לא ניצלים משם. ואז הם נכנסו מתוך ביטחון, שמה שלא יקרה, זה הדבר הכי טוב שיכול לקרות. ואז אנחנו בעצם באים למקום של איזושהי התבדלות גדולה מול הקדוש ברוך הוא, שאנחנו אומרים בעצם, הוא יודע יותר טוב ממני מה טוב בשבילי. אנחנו כל הזמן חיים בתחושה, כותב בעל הסולם בהקדמה לתלמוד הספירות, הוא מגדיר מה זה צדיק. הוא אומר מה זה צדיק? צדיק זה שהוא מצדיק את הבורא. אז שואל הבן שלו, עודי ברוך שלו, הוא אומר מה זה מצדיק את הבורא? בא להצדיק את הבורא? כל אחד היה ברחוב, קורא לזה משהו, הוא אומר זה היה כפרת עוונות, זה בעזרת השם. כולם מצדיקים את הבורא. טוב שכיבי, גם אני תמשלב. אז כולם מצדיקים את הבורא. אז מה החוכמה להצדיק את הבורא? ואז הוא אומר שמה, נותן בדיקה. הוא אומר, האם יש לך עצות לתת לבורא? אבל כל אחד מאיתנו מרגיש שהוא יודע לנהל את העולם יותר טוב. אנחנו מרגישים. אם הקדוש ברוך הוא הפעם יורד אליי, שואל אותי, אין לי מה להגיד לו. קצת פחות טרור, קצת יותר... כל אחד מאיתנו קצת יותר כסף. היה לנו עצות לתת לבורא. אנחנו מרגישים שמשהו כאן לא הכי בסדר. ואני יכול לייעץ לו, אני יכול להסביר איך לנהל את העולם יותר טוב. זאת התחושה שיש לנו. ופה בעצם בא, בפסוק הזה, דוד המלך אומר, אשרי אדם עוז לו בא, מסילו בלבבם. צריך להיות מסילה. מסילה חייבת להיות חלקה. אסור שיהיה בה מעקשים באמצע. אם יש בה מעקשים באמצע, נופלים שם כל הרכבות. המסילה חייבת להיות חלקה. הלב שלנו חייב להיות חלק, וההתבטלות שלנו מול הבורא, לקבל את כל מה שהבורא עושה לנו בצורה שלמה. בין אם אני חושב שזה טוב, בין אם אני חושב שזה רע. למה? כי הוא יודע יותר טוב ממני מה טוב בשבילי. אני לא יודע, מה אנחנו יודעים? אנחנו לא יודעים כלום. שלמה המלך אומר בקהלת, האדם אפילו לא יודע מה קורה העורף שלו. כן, כמו שהיינו קטנים, היינו עומדים מה קורה, עושים לנו קרניים, לא היינו יודעים שעושים לנו קרניים, רק מישהו שעומד ממול יודע. ואנחנו רוצים לנהל את העולם. לכן האדם צריך ללמוד בנקודה הזאת, לבוא למקום שאני סומך על הבורא. וזה לא אומר שאני לא עושה. הפוך, זה אומר שאני הולך ועושה, כי אני לא מפחד לעשות. כי רוב האנשים שדברים על ביטחון, מה הם אומרים? מה שהקדוש ברוך הוא יעשה זה בסדר, אבל מה אתה עושה? מה איתך? מה אתה עושה? זה בן אדם בלי ביטחון, זה מה שדיברנו קודם, זה קליפת הימין. לביטחון, וזה נקרא צד החסד של הביטחון, יש גם צד של גבורה של ביטחון. שבגלל שאני יודע, ויש לי ביטחון, שהקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, אז אני יכול לעשות הכל. כי אני לא מפחד. וזה הצד שמאוד חסר היום, בתפיסה של הביטחון.
וזאת הנקודה שצריכים טוב טוב להחדיר אותה. אני הולך ועושה. זה יצא טוב, זה יצא לא טוב, זה לא עניין שלי, אני עושה. אני כן אסרב בתוך כבשן האש, לא אסרב בתוך כבשן האש, אני עושה. והוא יעשה מה שהוא חושב שנכון, הוא יביא את התוצאה, הוא מכריע, הוא יכריע את הדבר כמו שהוא רוצה. אם הוא רוצה שזה יצליח, זה יצליח, אם הוא רוצה שזה לא יצליח, זה לא יצליח. זה פירוש אחד שלו. שם אחרי זה נותן עוד פירוש, שזה מה שרציתי שנתעסק בו היום. הוא אומר, אשרי אדם עוז לא בך. הוא אומר, עוז, וכמו שאתה אומר, השם עוז למו ייתן. שמה זה עוז? פירושו תורה. ועוז לא בך, פירושו שאדם צריך לעסוק בתורה, לשמו של הקדוש ברוך הוא. דהיינו השכינה שנקראת שם. כי כל מי שעוסק בתורה ואינו משתדל לשמה, טוב לו שלא היה נברא. זאת אומרת, אם בן אדם לומד תורה, והוא לא לומד לשמה, יותר טוב שלא היה נברא בכלל בעולם. כך הוא אומר רבי שמעון בר יוחאי. ואז הוא ממשיך לבאר את הפסוק, הוא אומר מסילות בלבבם. מה זה מסילות בלבבם? וכמו שאתה אומר, סולו לרוכב בערבות ביער שמו, שפירושו לרומם. מסילות זה מלשון סולו, מלשון לרומם את רוכב הערבות. לכן מסילות בלבבם פירושו שאותה התורה שהוא עוסק בה, תהיה כוונתו לרומם את הקדוש ברוך הוא ולעשותו מכובד וחשוב בעולם. למה זה חשוב? כי יש נקודה מהותית שצריכים להגדיר אותה בראש שלנו טוב טוב. כשאנחנו באים להגדיר את מטרת החיים שלנו, מטרת בריאת העולמות, אז כשאני חושב מה המטרה של החיים שלי, שמה אני חי, אני מחפש את התשובה במה באתי לעשות בעולם. ובדרך כלל התשובה היא, כשאדם שואל איך אני אגשים את עצמי, האנשים אחרי צבא הם מאוד מאוד מתלבטים מה הם יעשו עם עצמם, איזה מקצוע הם ילכו ללמוד, איך הם יגשימו את עצמם, מה זה איך אני אגשים את עצמי הזה? זאת אומרת, איך אני אביא את עצמי לידי ביטוי? והפתרון שלהם תמיד, בדרך כלל, באיזה מקצוע אני אבחר, באיזה פרנסה אני הולך להתפרנס, זה ההגשמה העצמית של האדם. אבל פה בעצם הוא בא ואומר לך, יש לך תפקיד אחר בכלל בעולם. וככה הוא כותב במעריך. הוא אומר, כל בריאת העולם הייתה כדי לגלות שמותיו יתברך. התפקיד שלנו זה לגלות את השם של הקדוש ברוך הוא בעולם. עכשיו, תחת התפקיד הזה יש המון דברים שאתה עושה. אתה גם אבא, ואתה גם תלמיד, ואתה גם מורה, ואתה גם מפרנס, וכל מיני דברים שאתה עושה. אבל כל הדברים האלה באו כדי לגלות את שמו של הבורא יתברך. לגלות את השם שלו בעולם. וכשאתה לומד תורה, אתה צריך לראות שאתה לומד תורה לשמה. מה זה תורה לשמה? אז פה, וזה אחד המקומות היחידים, אני חושב, שבעל הסולם מגדיר פה בצורה ברורה מה זה נקרא תורה לשמה. הוא אומר ככה, כלומר שהכתוב משמיענו פירושו של תורה לשמה. דהיינו, הוא במשפט אחד איך הוא עושה סדר. שיכוון בליבו שבעסק תורתו ימשיך שפע הדעת לו ולכל העולם. כדי ששמו של הקדוש ברוך הוא יתגדל בעולם, כמו שכתוב שלעתיד לבוא מלא הארץ דעה את השם. זאת אומרת, מה אדם צריך לעשות? אנחנו עכשיו באים לשיעור. לכאורה, כל אחד יש לו סיבות למה הוא בא כאן לשיעור. ועכשיו בא לסולם, אתה הסיבה? עכשיו מתחילים למצוא סיבה אחרת, חוץ מניר. הסיבה צריכה להיות שיכוון בליבו שבעסק התורה, בשעה הזאת שעכשיו למדנו, מה אנחנו רוצים? שימשך שפע של דעת לכל העולם. זאת אומרת, אנחנו רוצים שאותם דברים שדיברנו עכשיו, אותם נקודות שהדגשנו עכשיו, שהנקודות האלה ילכו והתפרסמו בעולם. והדבר הזה הוא חוזר לכל אורך הדרך. בא בעל שם טוב, אומרים היה לו עילוי נשמה, פגש את המשיח, שאל את המשיח מתי תבוא, מה הוא אמר לו? שיפוצו מעיינותיך החוצה. מה זה יפוצו מעיינותיך החוצה? שיתגלה, שיש שפע הדעת הזה בכל העולם. זאת אומרת, יש עניין שהדעת הפנימית הזאת של התורה תלך ותתגלה. במיוחד בדור הזה. לכן בדור האחרון הזה יש לנו חשיבות גדולה. לראות איך אנחנו ממשיכים
את אותה נקודה של הדעת, אותה נקודה של הדעה שיש, כדי שהיא תופץ בכל הנשמות. כי התיקון, הביאת משיח, שכולנו מדברים על זה, כל הדברים האלו, כל הגאולה תהיה בזה שמלא הארץ דעת השם. אם יהיה לנו היגיון אחד ולמשיח יהיה היגיון אחר, אנחנו לא נקבל אותו כמשיח. כל האפשרות שהמשיח יתגלה זה כשההיגיון שלנו נקבל היגיון של תורה, כשהדעת של התורה תופץ בעולם. ואם הדעת של התורה לא מופצת בעולם, אז אין אפשרות שהמשיח יגיע. כי אין כלי שיכול להתחיל את האור שלו. לכן כשאדם לומד, כשאדם מתעסק בתוך דברים של קדושה, לא צריכה להיות הכוונה שלו. אז שבוע שעבר דיברנו הרבה, כן, כי ירון שלח לי מייל, הוא אמר, רגע, דיברנו שבוע שעבר שאני נותן צדקה, אז אני לא נותן כדי שאני אהיה שבע. אני נותן כדי שאני, עם א', אני יתוקן ויצא מהאנוכיות שלי. ככה דיברנו שבוע שעבר. אז אפשר, רגע, מה אם ואהבת לך כמוך? מה עם כל החשיבות של האחריות הסביבתית? ופה אנחנו באים עכשיו ומסבירים את הנקודה יותר לעומק. אני צריך לדאוג לתיקון שלי, אבל למה? לא בשביל שאני אהיה מתוקן. בשביל שהדעת הזאת של התיקון תתפשט בעולם. אז אני לא רוצה, אם נקשר את זה לנושא של שבוע שעבר, לנושא של הצדקה, אני לא רוצה שהוא יהיה שבע, אין לי תפקיד להכיל אותו. יש לי תפקיד אבל שהרצון לתת, הרצון להשפיע, יופץ בעולם. אז כשאני נותן, אני רוצה שהרצון להשפיע, הוא יהיה הדעה שתופץ בעולם. מבינים את זה? ואז זה נקרא תורה לשמה. ברגע שאנחנו פועלים ככה, אנחנו מגלים את השם של הקדוש ברוך הוא בעולם. זה נקרא לגלות השם. יש שם של הקדוש ברוך הוא. השם שלו זה הטוב והמיטיב. הוא רוצה להיטיב לנברא. אנחנו צריכים לגלות את השם הזה בעולם. איך אני מגלה את השם הזה? על זה שאני גם פועל ככה. חזרת על הנקודה. המאמר הזה, מה שאמרת במחשב, חזרת על הנקודה הזאת כמה פעמים, לגלות את השם בעולם. כן. אבל עדיין אין, וניסית ככה להסביר, אבל למה? למה לגלות את השם שלו? למה צריך לגלות את השם בעולם? כן. אז יש עניין... לא, זאת אומרת, אתה לוקח את זה בעצם... כמובן מאליו. לא, אמרת את זה כמובן מאליו, וגם אתה אומר מטרת החיים, אנחנו חושבים פה אחד... זה מטרת בריאה העולמות. לא, זאת מטרת החיים. כן. וזה מובן מאליו, אבל זה לא מובן מאליו. נכון. לא רק זה לא מובן, אנחנו לא חיים ככה. כולם לא חיים ככה. מה זה אומר גם בפועל? מה זה אומר בפועל? אז קודם כל, למה זה צריך להיות ככה? אז אנחנו יש לנו כלל. יש במציאות דומם צומח חי מדבר. כל מדרגה תחתונה באה לשרת המדרגה שמעליה. הדומם בא לשרת הצומח, הצומח בא לשרת החי, החי בא לשרת המדבר. והמדבר, אתה מדבר יכול להיות משרת מדברים. זאת אומרת, הוא חי כדי שאנשים אחרים ייהנו ממה שהוא עושה. ויכול להיות שאותו מדבר צריך לבוא ולשרת מדרגה עליונה ממנו, שזה הבורא. זאת נקודה אחת, אבל הנקודה היותר חשובה היא קודם כל, יש את זה דווקא בדיוק ביסוד השבועי של הרב. אם יצא לך ללמוד את זה בשבת עם ניר, מה זה אובייקטיבי, מה זה סובייקטיבי. ושם יש נקודה מאוד חשובה. הבורא נקרא שלם בלתי תלוי. זאת אומרת, לבורא יש שלמות. זה גם נושא שצריך הוכחה, אבל תגיד לי אם זה כן מקובל, ואז מכאן נמשיך. שהבורא הוא נקרא שלם בלתי תלוי. השלמות שלו לא תלויה בנו. זה בסדר? והשלמות שלנו אבל היא כן תלויה בו. מה זאת אומרת היא תלויה בו? כשהנברא נפרד ממנו, אז אין לנו שלמות. אנחנו מנותקים מהשלם. ברגע שאנחנו מתחברים אליו, אז יש לנו שלמות. זאת אומרת שהשלמות שלנו נקראת שלמות תלויה. השלמות שלו נקראת שלמות בלתי תלויה. אז יש לנו סיכוי. אם נסכים להתבטל אליו, להתחבר אליו, אז יש לנו שלמות. אבל אם אנחנו לא מתחברים אליו, אנחנו מתנתקים ממנו, אז אין שלמות. כן? זה הבחירה בעצם.
כי בעצם בכל... בדיוק, עכשיו מה באים? תראה עכשיו כמה תורה פשוטה. באה התורה אומרת, בא רבי עקיבא, בא הלל, אומר זה כלל גדול בתורה, ואחר כך כמוך, בא הלל הזקן, אומר לגוי, שעומד לו על רגל אחת, הוא אומר לו, כל התורה כולה מה ששנוא אליך תעשה לחבריך. אידך, פירוש הוא, כל שאר התורה זה פירוש. זיל גמור, איך תלמד. מה אתה אומרת? איך יכול להיות שזה כל התורה? כי זה כל התורה, למה זה כל התורה? כל התורה באה להגיד לך איך במצב הזה שאתה מרגיש לא שלם, איך אתה מתחבר לשלמות. אומר לך, הבורא, יש לו אהבת חינם. אתה רוצה להתחבר אליו, אתה צריך להגיע להשוואת צורה. אתה צריך להגיע גם לתכונות האלה שיש לבורא, לאהוב. ברגע שהפכת להיות אוהב, התחברת אליו. אבל אם אתה, אם האדם, כל היום חושב איך לגלות את עצמו בעולם, את האני שלו, אז הוא מתנתק ממנו, אין שלמות. באת להתחבר אליו, באת לגלות את השם שלו בעולם. ומה זה השם שלו? שמו זה גימטריה הרצון. אז הרצון של הקדוש ברוך הוא בעולם זה להיטיב ונברא. אם אתה פועל איתו ביחד כדי לגלות את הרצון הזה, חברת לשלמות. אם אתה לא פועל כדי לגלות את הרצון הזה, התנתקת מהשלמות, אתה מרגיש את החוסר שלמות שלך. לכן כל התיקון של האדם זה ואהבת לרעך כמוך. כן, אני אסכם על מה שאמרנו. מה פתאום אנחנו מקבלים זה כמובן מאליו? שהתפקיד שלנו לגלות את השם של הבורא בעולם, הבורא נקרא שלם. ואנחנו לא שלמים. לא, אסור להגיד שאנחנו לא שלמים. אתם לא מתוקנים. לא, כי יש פה עוד שאלה. השאלה, אם הבורא שלם, אז לא יכול שהוא יוציא פעולה בלתי שלמה. מצד הזמן אולי. איך? אולי מצד הזמן יש את הרגש של האישי. לא יודע, מצד ההבנה שלנו. לא, רק מצד ההבנה שלנו זה נראה חסר, אבל אנחנו חסרים. אנחנו לא חסרים. מצד התפיסה שלנו זה נראה כמו חסרים. אז מה קרה כאן? הרי אם הבורא שלם, תראה מה, צריך להבין מאיפה זה בא. אם הבורא שלם, והבריאה שהוא ברא היא גם שלמה, כי לא יכול להיות שהוא ברא משהו לא שלם. נכון? אז מאיפה הגיע חוסר שלמות למציאות? בהגדרה שלך אתה הגדרת את השלם. אנחנו מבינים שלם בהגדרה, בתפיסה, במושלם, במסגרת מסוימת. הקדוש ברוך הוא מעבר למסגרת. אוקיי, אבל לא טוב. זה משהו שאני לא יכול להבין, כי אני תלוי במסגרת. רואים באדם רע, רואים באדם רע. כן. אבל לא יכול להיות שהוא רע, בורא לא ברא משהו רע. כן, זו השאלה. אז הוא שלם. שוב פעם, הוא שלם. מאיפה הגיע חוסר שלמות? איך יכול להיות שאתה רואה רע? אתה צריך לראות רק טוב כל הזמן. איך הגיע חוסר שלמות למציאות? בגלל שאתה התפיסה שלנו חסר. את הצד הטוב שלו. איך? אבל מה? אתה לא בן אדם, אתה לא נבראת פתאום, מישהו ברא אותך, מי ברא אותך? הבורא. הבורא שלם? מרצדס עושים מכוניות סוסיתא? לא, מרצדס עושים מרצדס. לא יכול להיות שפתאום יצא להם סוסיתא. נכון? הבורא שלם, הוא מוציא רק דמויות שלמות. לא יכול להיות שפתאום למרצדס עוד יכול לקרוא טעויות, לבורא אין טעויות. לא יכול להיות שהוציא בריאה בלתי שלמה. אז אם הבורא שלם, איך יצא בריאה לא שלמה? ואנחנו לא יכולים, מצד שני, אז ההיגיון אומר בוא נגיד שאנחנו שלמים. מצד שני אנחנו מרגישים שיש חוסר שלמות במציאות. מאיפה הגיע חוסר שלמות? אולי בצד של הבנות. אולי בצד של הבנות. מה אתה אומר, דורית? אני אגיד לך מה, אני לא זוכר בדיוק, אני אגיד לך כל הזה. אם הבורא שלם, כן? ויש לנו כלל, מפועל שלם יוצאת פעולה שלמה. איך יכול להיות שהבריאה לא שלמה? בסדר, עכשיו, בתכלס, את מרגישה שלמה? לא. אני נראה לך שלם? גם לא, זה מציאות לא שלמה. איך יכול להיות שהבורא... איך יכול להיות שהבורא עשה אותנו לא שלמים? אחרי כל הסיפורים והספירות, הוא רוצה את הטוב, אז הוא רוצה שתתקדם. נו, אז היה עושה את זה טוב מההתחלה. למה? אבל אז שום תכלית העולם. למה? תכליתי להיטיב לנברא, ותכליתי לא שאני... להיטיב לנברא, אבל איך אתה גורם לזה שבן אדם יהיה טוב? אתה גורם לו להתקדם. להתקדם לאן?
אם אני יודע שיש חיסרון, אז אני אעבוד על החיסרון, אני אשלים אותו עד שאני אהיה מושלם. הבורא רוצה לתת לנו את ההזדמנות להשפיע כמו שהוא משפיע. אם הכל היה שלם, לא היינו יכולים להשפיע, כי לא היה על מה להשפיע. כן, אבל זה אתה עכשיו מסביר לי, מבחינה תכליתית, איך זה קרה. אני רוצה להבין, אבל עכשיו, זה רעיון תכליתי. אתה מבין? אתה כאילו אומר, שמה, יש תכלית לחוסר שלמות הזאת. אבל אני רוצה להבין איך יכול להיות שהפועל השלם עשה פעולה בלתי שלמה. כדי שתוכל להשתלם, אתה אומר. הוא בכוונה רוצה לעשות משהו. אז זו שאלה טובה. שאלה עכשיו, על מה, האם על כל דבר אני יכול להגיד את התירוץ הזה שהבורא כל יכול? אני יכול למשל להגיד, אני יכול למשל להגיד, הבורא שלם, כן? והוא כל יכול, והוא עשה עולם, כי הוא רוצה לעשות להם רע. איך יכול להיות? כי הוא כל יכול. בדרך כלל מי שטוב, הוא עושה טוב, אבל לא, הבורא הוא כל יכול, הוא טוב שעושה רע. אני גם יכול להגיד ככה? כן או לא? לא, אז אי אפשר להגיד ככה. למה? כי יש לנו אקסיומה הראשונה שממנה אנחנו לא זזים. האקסיומה הראשונה אומרת שהבורא הוא שלם בלתי תלוי, ומי ששלם הוא לא עושה רע. לכן התשובה של הכל יכול חייבת להשתלב בתוך הנקודה הראשונית שלנו שהבורא שלם בלתי תלוי. אסור לי לברוח מזה. כי אם ברחתי מזה, אז פספסתי משהו. אז גם כשאני משהו כל יכול, צריך לראות שזה לא סותר את הנקודה הראשונה. בקיצור, מי? איתן. מה אתה אומר? הלכה בחירה. במה? כל דבר. אבל למה עושה אותי לא שלם? הוא עושה אותך שלם. עושה אותי שלם. אז למה אני מרגיש לא שלם? מאותו רגע נתת לבחור. בין טוב ובין רע. מאיפה הגיע הרע? מאיפה הגיע הרע? מי עשה את הרע? זה לא בהכרח בא מרע. אז ממה זה בא? מבן אדם. בן אדם הוא בן אדם. בן אדם אבל לא ברא משהו במציאות. אתה לא... תחשוב כאילו על הנקודה... אתה עכשיו לוקח את הגיטרה. אתה לא בורא משהו חדש. אתה מנגן שאתה לא בורא משהו חדש. אתה לוקח צירופים שיש, מצרף אותם טיפה בצורה שונה. פעם צריך עוגה כזאת, פעם עוגיה כזאת, פעם בגט, פעם פיתה, אבל זה מאותו קמח ומים. לא המצאת עכשיו חומר חדש להשתמש בו. מאיפה הגיע החומר הזה של הרע? אתה מבין את הנקודה? הרי יש מצבור של חומרים בעולם שאותם ברא הבורא. אנחנו יכולים לעשות צירופים מהחומרים האלה. אנחנו לא בראנו חומר חדש. מאיפה הגיע חומר של חוסר שלמות? מוחלט ליכול. אני מסכים שזאת העובדה שאנחנו לא שלמים, שאנחנו מרגישים פה חוסר שלמות. כל השאלה היא איך. עכשיו, מי אמר שהוא שלם? מי הבורא? זה עוד נושא אמור. זה יכול להיות שהתפיסה אישית, זה לא רע. מה לא רע? אין רע. איך? שאני לא שלם זה לא רע? ואנחנו מרגישים רע. אנחנו לא מאושרים. בדרך להיות מאושרים, אבל עדיין לא. אם אנחנו לא מאושרים, אז משהו פה לא בסדר. יש פה משהו לא בסדר. בקיצור, כל ההתפלספות הזאת, זו תשובה מאוד פשוטה. זה מה שאמרנו בהתחלה. הבורא נקרא שלם, בלתי תלוי, והשלמות שלנו תלויה. מה זאת אומרת שלמות תלויה? אם אתה... סליחה. מה זאת אומרת שהשלמות תלויה? זאת אומרת שיש לך משפט. המשפט אומר ככה, הפועל השלם מוציא פעולה שלמה. עכשיו כל השאלה, איך אתה מגדיר את עצמך? אם אתה מגדיר את עצמך כפעולה של הבורא, אז אתה שלם. אם אתה לא מגדיר את עצמך כפעולה של הבורא, אלא כמו שאמר פרעה, לי יורי ואני עשיתיני, אני עשיתי את עצמי. אין בורא בעולם. ברגע שאתה מגדיר את עצמך ככה, אז אתה לא שלם. כי כל הסיבה שאמרנו שאתה שלם, זה בגלל שהפועל השלם עושה פעולות שלמות. זאת אומרת, אני אגיד משהו קצת מצחיק, ואחרי זה נסביר את זה יותר לעומק. אם רכב של מרצדס קורע את הסמל של מרצדס, ואומר, אני לא מרצדס, אני עשיתי את עצמי,
אז הוא כבר לא מרצדס. אתה הפסקת להיות מרצדס, אתה לא שלם. אתה לא יכול לתלות את השלמות שלך, להגיד אני שלם, כי מצד מה אתה שלם? אתה שלם רק בגלל שהפועל השלם עשה אותך. אבל אם אתה אומר שלא הוא עשה אותך, אז אתה כבר הפסקת להיות שלם. עכשיו, מה אנחנו שואלים? יופי, זה פילוסופיה יפה, אבל מה זה אומר? הרי אנחנו אנשים דתיים, כולנו מאמינים שהבורא עשה אותנו. נכון? התשובה היא שאנחנו לא מאמינים בזה. מה זאת אומרת אנחנו לא מאמינים בזה? זאת אומרת, אנחנו לא חיים בתחושה שהבורא עשה אותנו. אנחנו חיים בתחושה שאין בורא בעולם. זה נשמע קיצוני, אבל עכשיו טיפה נמחיש את זה ותראו. אנחנו לא חיים את המציאות של הבורא בעולם. אנחנו לא חיים כאילו שיש בורא בעולם. אנחנו חיים כאילו שאין בורא בעולם. ואנחנו צריכים להתאמץ ולחשוב שיש בורא בעולם. אני עומד בתפילה, רוב הזמן אני חושב בכלל דברים אחרים. פעם באיזה 10 תפילות אני נזכר, אני מתפלל מול הבורא לאיזה חצי דקה עוד פעם עכשיו שלי רצה לאלף מקומות אחרים. כשאני נמצא לבד, אני עושה דברים אחרים לגמרי ממה שאני עושה כשאני נמצא עם אנשים אחרים. למה? כי אין לי נוכחות של הבורא במציאות שלי. וזאת החוסר שלמות שלי. חוסר שלמות בא מתוך זה שאין נוכחות של השלם בתוך המציאות שלי. ואיך תהיה נוכחות של השלם בתוך המציאות שלי? על זה שנתחבר אליו. איך אני מתחבר אליו? על זה ואהבת לך כמוך. לכן זה מסובך כאילו, אבל בסוף התנועה היא מאוד פשוטה. תפסיק לחשוב על עצמך, תתחיל לחשוב יותר החוצה, ככל שתצליח יותר להיפתח החוצה, לראות עוד חיים של אנשים אחרים, ככה תהפך להיות יותר שלם. ככל שתחשוב רק על עצמך לגלות את השם שלך, ככה אתה תהיה יותר לא שלם. כי התפקיד שלך זה לגלות את השם של הקדוש ברוך הוא בעולם. ואם אתה רוצה להתנתק ממנו, אז אתה מגלה את החוסר שלמות שלך. כי אתה לא יכול להיות שלם בלעדיו. זה כמו ילד קטן שבורח מהבית. ככל שהוא יברח יותר זמן מהבית, יתרחק יותר, ימות מרעב. למה? הוא צריך את מה שההורים נותנים לו, כי כל השלמות שלו תלויה במה שההורים נותנים לו. כן? תלוי. זה תלוי עכשיו בך, תלוי בנו. האם אתה עכשיו רוצה מציאות לא שלמה, אתה רוצה מציאות שלמה. אם אתה עכשיו אומר, אין בורא בעולם, שזה לא רק אומר, כן? זה חי. אבל אני תכלס אתה אומר שאני לא, לא, זה מה שהוא אמר כאן, שיש לך בחירה. מה הבחירה שלך? האם להכניס את הבורא למציאות שלך, או לא להכניס את הבורא למציאות שלך? הכנסת את הבורא למציאות שלך, הפכת להיות שלם. לא נתת לו למקום. ולא נראה חיסרון מבחוץ? איך? ולא נראה יותר חיסרון מבחוץ? לא. כי מה זה חיסרון? חיסרון זה כלי. זה מה שהיא אמרה כאן, זה רצון. יש לך רצון. אם יש לך תיאבון גדול ויש לך אוכל, זה רע? זה לא רע. אבל אם אתה עני ברחוב ויש לך תיאבון גדול, זה בעיה, נכון? זאת אומרת, אם התנתקת מהבורא, ויש לך רצון, יש לך חיסרון, אז בטח שזה לא... מי שמחובר לעברו לא יודע חיסרון. כן. לא, אבל תחשוב גם מה הנקודה של זה. כי הבורא שלם, והתחברת אל השלם. יש הדרך ארוכה מאוד. שהוא עדיין, הוא היה יכול לעשות שתבין את זה תמיד, את הנוכחות של הבורא, שתרגיש אותה. פה באו, אמרו הוא והוא, אמרו נקודה נכונה שיש את הנקודה שלו. רצה לתת הסכמה לאדם, כדי שאדם יהיה שותף. יש עניין, וצריכים לדבר על הנושא הזה של השותפות, זאת נושא ארוך בפני עצמו, ויש עניין למה חייבים את השותפות הזאת. אבל הנקודה שרציתי שנבין כאן, זה מאיפה הגיעה, התחושה של החוסר שלמות. כל התחושה של החוסר שלמות באה מתוך הגדלת הישות שלנו והקטנת הישות של הבורא. לכן ההגדרה של התאומה בחסידות זה שדבר עומד ואומר אני יש בפני עצמי. אדם אומר אני יש, אני נמצא בעולם בפני עצמי. אין כזה דבר, אם אתה עומד בפני עצמך, אתה לא קיים. כל מה שקיים זה רק מה שהוא יש בגלל שיש את הבורא, לא בגללך. ולכן התפקיד שלך הוא לגלות את השם של הבורא בעולם, ולא לגלות את השם שלך. טוב. מה? אני חוזר לשאלה הראשונה ונראה לנו קצת להתחבר לכל אם
השאלה הראשונה מהשיעור הקודם, אמרנו שכשאתה נותן מתנה, יש 3 אופציות, אמרת, או שאני רוצה שהוא יאהב אותי, או שאני רוצה להביע את האהבה שלי, או שאני רוצה לחזק את האהבה בינינו. כן. ואין פה את המקום שאני רוצה שיהיה לו טוב. למה יש? השני. כשאתה מביע את משהו רביעי. לא, בשני שאמרת בזכות השלישי, כשאתה מביע את האהבה, אז אתה עושה את זה כדי שיהיה לו טוב. גם כשאתה מחזק את האהבה, אתה רוצה שיהיה לו טוב. אתה עושה את היגיעה הזאת, כי אתה רוצה שיהיה לו טוב. אבל כאילו מה שיוצא, זה יוצא מעניין פנימי שלי עם עצמי. נכון, כן. וגם העניין הפנימי שלך עם עצמך, זו הנקודה שהיא חשובה, זה לא שלך עם עצמך, זה שלך עם כל העולם. אתה רוצה שהאהבה תתפשט בכל העולם, שזה אתה נותן את המתנה. לא רק שאתה תהיה יותר אוהב, שכל העולם יהיה יותר אוהב. זו נקודה מאוד חשובה. שכשאני עושה משהו, אני לא עושה בשביל עצמי. אני עושה כדי שכל העולם עכשיו יקנה את הנקודה הזאת. ואז זה נקרא שאני עושה לשמה. אם לא, זה נקרא שלא לשמה. אז שאנחנו עכשיו קיים בבוקר להתפלל, עושים שומרים שבת, כל מה שהוא עושה, זה כדי ששפע הדעת יתפשט בעולם. זה הנקודה שאנחנו צריכים לחשוב בראש, נקודה מאוד פשוטה. וזה אחד הדברים היפים אצל בעל הסולם, שאת הדברים הגדולים והעמוקים מאוד, שקשה מאוד להסביר בכלל מה זה, הוא בא ונותן לך בצורה מאוד פרקטית, פשוטה. משפט אחד וזהו, עכשיו תזכור את המשפט הזה, זה יכול לשנות לך הרבה מהמציאות. איך? שאני חושב, אני באתי להשפיע את שפע הדעת בכל העולם. אז כשאני עושה את זה, יש חיבור בין הנשמות. וברגע שנשמה אחת פועלת פעולה, זה משפיע גם על נשמות אחרות. טוב, אז עד כאן היום. ברוך. זה עוד שיר, אני כבר את הדברים, נגיד, אני היום קצת היום. לא רוצה? זה בעתיד. איך? אולי בעתיד.